כן. אוקיי, אז היום זאת הפגישה מספר 76 הממוספרת, והיום, אם אני לא טועה, זה 10 בפברואר 2021. אמנם זאת הפגישה מספר 76 הממוספרת, אבל אם אתם זוכרים, באוגוסט לשנה שעברה, היה לנו איזה 4 פגישות בחודש החופשה, לא ממוספרות. כך שהיום אנחנו בעצם משלימים כ-80 פגישות, שזה משהו כמו 120 שעות, כן, שהקדשנו לפעילות האינטראקטיבית שלנו בלימוד יידיש וספרות יידיש. אמנם בכותרת של הזום כתוב Learn Yiddish Online, אבל עם הזמן אנחנו גם קוראים אפילו מן ההתחלה טקסטים בספרות יידיש, בנוסף לעניין של לימוד השפה. אז באיזשהו שלב, אם אדם יוכל בלי הרבה מאמץ, הייתי משנה ביוטיוב, וכותב Learn Yiddish and Yiddish Literature אונליין, כי זה משקף יותר נכון את מה שאנחנו עושים. ואני באתר שלי באקדמיה אדו, אני שמתי הודעה על זה שאנחנו כבר לומדים יידיש מאז מאי בשנה שעברה, ושם הוספתי Learn Yiddish and Yiddish Literature Online, ובדרך כלל באקדמיה אדו, אז יש אבסטרקט שאומרים בכמה מילים במה העניין, ושם שמתי רק את השמות של הסופרים ביידיש שאת יצירותיהם קראנו וקוראים. טוב, אז אנחנו ממשיכים עם אדם ועם בשביס, ואני מקווה האם אדם בדקת מה קורה עם המיקרופון שלך? למה זה מתנתק לפעמים? זה נורא מוזר, כשאני מלמד זה לא קורה. כי פעם אתה הערת הערה שממנה הבנתי שגם כשאתה מלמד זה קורה. האם הבנתי לא נכון? זה קורה בשעות אחר הצהריים, כשאני מלמד ב-2-3, אבל כשאני מלמד בשעות הבוקר, התלמידים שומעים אותי בסדר גמור, אז אני לא יודע מה הבעיה. אוקיי, אז השאלה שלי היא כזאת, כאשר אנחנו אומרים לך שהלכת לנו לאיבוד, האם אתה עושה איזה שינוי קורה בלי איך קוראים לזה? מיקרופון. לא, עם מיקרופון, אבל בלי אוזניות? לא, המיקרופון הוא המיקרופון של המחשב, אני פשוט צריך להרים את הקול. וגם להזיז את הראש בכיוון המיקרופון? אתה לא הרגשת מה גורם לזה שבדרך כלל אנחנו שומעים אותך בסדר, וכשאומרים לך שלא שומעים, אתה עושה איזה שינוי? לא, אולי אני שם לב יותר, אני מדבר יותר חזק ומתקרב למחשב. השאלה היא מתי שאתם לא שומעים אותי, גם התמונה שלי קופאת. זה אני לא יכול להגיד, זה צריכים להגיד האחרים. עכשיו התמונה בסדר והכל בסדר, והתמונה תמיד בסדר. זה... אוקיי. טוב, נקווה שהדבר לא יעיב יותר מדי. אנחנו חוזרים
טייבלה ונהורמיזה, רק תגיד לנו את העמוד ואת הפסקה. אנחנו בעמוד, עמוד 78. 78, כן. כן, אז אנחנו דיברנו על סיפור הסיפורים של הורמיזה. נכון. תגידו לי אם אתם זוכרים את זה, erhot ihr gegeben a Wortzeichen, אז אנומלד איזי אופגשטנן mit הבלויין צייכן. כן, אנומלט, לא אנומלט, אלא אנומלט. כן, שם הגענו, באמת. איפה זה בעמוד? ב-78? זה היה בתחילת העמוד. אוקיי, אז נמשיך משם. אוקיי. Sie hat gemeint, als das ist ein Teutenkub. Teutenknup. האם זו מילה אחת? כן. אחרי טויטן, אחרי הנון, איזה אותיות יש? קוף, נון, וו, פי. קוף, נון, וו, פי. טויטן קנוט? קנופ. טוב, תמשיך. היא חשבה שזהו... אני לא יודע מה זה טויטן קנוט, או שזה הדפסה שגויה, או שזה מילה שאני לא מכיר. סליחה? זה פי בסוף. מה יש בסוף? איזה אות? פי. טויטן קנופ. כן. טויטן קנופ, שני החלקים של המילה, כן? קנופ זה פקעת. פקעת מוות. לא מכיר את הביטוי. אם למישהו יש במילון, אבל אני לא בטוח שתמצאו את זה. אבל נראה לפי ההמשך, אדם. כן, אז זה המשפט. היא חשבה שזה פקעת מוות. In der Wo ist es gewesen a Kusch. Von seine. Urmisas Lepzen. כן. אז באמת זו הייתה נשיקה ממנו, משפתותיו של הורמיזה. נכון. Noch eine Weile ist der Shed a Räuf zu Teiblen auf den Geleger und hat getan, was hat begehrt. אוקיי. אז אחרי זמן מה, noch eine Weile, כן. ist der Shed a Räuf zu Teiblen auf den Geleger. הרויף, מה זה הרויף? מי יכול לעזור? יאיר, שלמה? הרויף זה למעלה. לא, הרויף זה, אוידן זה למעלה. הרויף, יאיר, מה אתה אומר? השד, הוא עשה את מה שהוא רוצה. לא, אני שואל על המילה הרויף. אוקיי, חשבתי... למעלה, המילון אומר שזה למעלה. לא, המילון לא אומר שזה למעלה. יש לך מילה הרויף, והמילון מתרגם את זה למעלה? כן. אז המילון של הגברת דומינסקי לא מדייק. אני חשבתי שכולכם תדעו את המילה, מכיוון שהרויף מתפקד גם כמילה לעצמה, וגם כפרפיקס בפעלים. כאשר אני אומר את הפועל הרויף גיין, מה אני אומר? עליתי למעלה. עליתי. זאת הרויף זה לעלות למעלה. הרויף גיין זה לעלות. אז הוא עלה אל המשכב, כן? משכבה של טייבלה. ונגטון זין בגר. ועשה את זממו, את רצונו. לא, זממו לא בגר, גם לא רצונו.
מי יודע מה זה בגר בלי להסתכל במילון? מה שהוא רצה, מה שהוא חשב לעשות. כן, בגר זאת אומרת מה שהוא היה נחשף לעשות. נחשף לעשות. זה לא בדיוק רצונו, אלא מה שהוא נחשף. ממשיכים. ihr zu wissen getan, als von Heint an und weiter wird sie besuchen, zweimal in der Woche, Mittwoch und Schabbos zu Nachts. אוקיי. Aus dem Ort haben jene Leid Schlitte. אוקיי. אז הוא erhot ihr zu wissen getan, הוא יידע אותה. נכון. אז von Heint on und weiter, מהיום והלאה, כן. והלאה, wird sie besuchen, zweimal in der Woche, הוא יבקר אותה פעמיים בשבוע, כן. מיטווך und Shabbos zu nachts, יום רביעי ומוצאי שבת, כן. ועוש דמות, אין אלייט שליטה, כיוון שאז לכל האנשים, איזה אנשים? ינה לייט. המילה ינה פה היא מאוד משמעותית. זה לא סתם אנשים. ינה לייט, הכוונה לנשגותה, לאנשים ההם. כן? לייט זה לא בדיוק אנשים, כן, זה נשים, אבל לייט, כאן הכוונה ינה לייט, לנשגותה, כן? אז זה מתי שהם יכולים לשתות בבני אדם. אז מה זה ינה לייט בסוף? ינה, המילה ינה, ההם, ברגע שהמילה הזאת נכנסת כל לביטוי, הכוונה היא לשדים. זה לא בדיוק האנשים, טוב, לויטה בגרמנית זה אנשים, כן? אבל ינה לייט, המילה ינה הופך את האנשים לאנשים מהצד השמאלי של הנשגות של השדים. הינר ולט. ינר ולט, נכון. הינר תכשיט, הינר, כן. בדיוק. הינר פה זה משהו שלילי. הינר, מעניין שאמרת הינר תכשיט, כן? ינר הכוונה היא לא משלנו, כן? אוקיי. כן. אז זה מתי שיש לאנשי השטן האלה שליטה על בני האדם. נכון. ביי, אוטר זי גבורנט, אז אוי בזיבת אמצן אופדקן, was ist ihr zu Hand gekommen, oder geben die Mindste und zu hören nicht, wird in ihr nehmen komme. כן, עכשיו רק תקראי שתי מילים, 3, ותתרגם. כן. Derweil hat sie gewohnt. Derweil hat sie gewohnt. אדם, אני חוזר במקרה ולא שמעתי נכון. כתוב דרווייל? לא, דרווייל. דרווייל. דרווייל hat sie gewohnt. תראו. והוא גם מוסיף עזרה? מה זה הדרווייל הזה? זה נראה לי בינתיים, לא? אדם, מה אתה אומר? בינתיים אז זה נראה לי זה דרווייל. אז אני לא חושב שזה זה. נכון. דרווייל, תוך כדי שהוא אומר לה מה שהוא אמר לה קודם, תוך כדי דרווייל, כן? בעת שהוא דיבר ככה אליה, הוטר זי גבורד, כמו שאמרת, הוא הזהיר או איים? הזהיר אותה, כן. אז אוי זיבת אמצן אופדקן, כן. שאם היא תגלה למישהו, נכון. ווס הזהיר צו הנט גקומן, מה שהגיע אליה ליד, זאת אומרת, מה שאירע לה. מה שאירע לה, כן. כן. oder geben die minste und zu hören ist,
שפה אני לא מבין. אודר, אז הוא מזהיר אותה. אודר גבן, או שהיא תיתן, די אונצוארניש זה רמז. די מינסטה, הרמז הקטן ביותר. כן? מינדר זה קטן. די מינסטה אונצוארניש, או שהיא תיתן את הרמז הקטן ביותר. כן? בית אין עיר נמן נקומה. עיר הרויס רייסן. לא, בית עיר נמן נקומה, תרגום. והוא יתנקם בה. הוא מה? הוא ייקח ממנה נקמה, כלומר הוא יתנקם בה. הוא יתנקם בה, כן, הלאה. עיר הרויס רייסן די הור פון שרבן, אויס שטכן די אויגן, אויס בייסן דם נופל. אוקיי. סוג הנקמה, כן. כן, זה האיום בעצם. הוא יקרא לה את השערות מן הקרקפת, או מהשורשים. אויס רייסן. הוא יקרא לה, כן, הוא ישרש לה, כן, מהקרקפת, הלאה. זה לא אויס רייסן, זה ארויס רייסן. ארויס, כן. אז זה יכול היה להיות אויס רייסן, אבל אם כתוב ארויס רייסן, זאת אומרת, הוא יתלוש. ארויס, הוא יתלוש את השערות מהקרקפת, כן. אויס שטכן די אויגן. אני מניח שזה יוציא החוצה את העיניים. ינקר. הוא ינקר לה את העיניים, כן. ואויס בייסן דם נופל. והוא ינשוך או יוציא בנשיכה את הפטמה שלה. את הפטמה. נכון. הלאה. אויס בייסן זה ינשוך. כן. אבל לגמרי, יוריד בנשיכה. ברגע שיש פרפיקס, תראה, אי אפשר להסביר מילה רק על פי חלק שלה. בייסן זה לנשוך. אויס בייסן, הפרפיקס אויס, זה עשיית פעולה עד הסוף. זאת אומרת, לקטוע בעצם את הפטמה. הלאה. wird sie verworfen in Wüstenischen, wo das Brot ist kalt, das Wasser blut, und man hört dort Tag und Nacht die Wehgeschrien von Salmavet. אוקיי, אנחנו מקבלים פה תדרוך איך זה להיות שד נוקם. אז מה הוא יעשה עוד? הוא גם יחטוף אותה, פרוורפן. לא, פרוורפן זה לא לחטוף. כתוב הרבצי פרוורפן? כן, אינביסטנישן. חכה, קודם בפרוורפן. האם לפי דרך הניתוח שלנו של פעלים עד עכשיו, מה אתם חושבים זה פרוורפן? להשליך. להשליך. נכון. איך, בלה, אם את אמרת את זה, איך תנתחי את המילה פרוורפן עד שנגיע למשמעות להשליך? ורפן זה לזרוק. נכון. פרוורפן זה שוב, זה פרפיקס שמוסיף איזה מדרגה נוספת לפועל, לזרוק. איזה מדרגה? זו השאלה. לזרוק זה לזרוק, אני זורק כדור, אבל אם אני משליך משהו שאני לא רוצה אותו, כאילו אני משליך אותו לקיבינימט. כן, אני רציתי דרגה קודמת של הסבר, אני אומר, פר, הפרפיקס פר, הרי פועל זה עשיית פעולה. פר מוסיף לפועל לזרוק, זריקה למרחוק, כן? להרחיק לעשות את הפעולה. אז אם ורפן זה לזרוק, פר ורפן זה לזרוק כל כך רחוק שלא תמצא את זה. זה התוספת של הפר. אוקיי, פר ורפן אדם איפה?
Invistenishen. כן? אז לזרוק עד תלך לאיבוד אינביסטנישן. תראו. ויסטנישן, אני לא יודע מה זה ויסטנישן. שממה? היה לנו, רגע, שממה היה מצד? לנו, סליחה, היה לנו קודם, כמה שורות קודם. מי זוכר? בלה אמרת משהו? שממה, מדבר? נכון. אז הוא יזרוק אותה, שלא ימצאו אותה, פה זה ברבים, ויסטנישן, ושממות, מקומות חשוכי אל וללא אנשים. הלאה, אדם. Wo das Bräut ist keut, das Wasser blut. תראו, היכן שהלחם הוא טפל או נדיר. מה אתה אומר? המילה קוית חסרה לי, אבל מדובר פה על לחם. זה תיאור של הלחם שם. שממות איפה שהלחם הוא לכלוך. קוית, לכלוך. הלאה. Das Wasser blut, המים דם. כן. Und mehrt dort Tag und Nacht die Wege schreien von צלמוות. ושומעים שם ביום ובלילה את קריאות הכאב מצלמוות. כן. או של צלמוות. הלאה. Hot befeulen Teibelen, sie soll schweren beim Gebet und ihre Mutter, als sie wird hinten dem Sod bis zum letzten Tag. אז הוא השביע כן. את טייבלה שהיא תשבע על עצמות איתה. בגבין פונר מוטר. גבין זה עצמות? בונס, סקלט. שהיא תשבע על עצמות אימה. המיתה. הלאה. המתה, כן. אז הבאת היטן דם סוד שהיא תשמור על הסוד, ביס צום לצטן טוג, עד ליומה האחרון, או עד ליום האחרון. כן. טייבלה, הות בנומן, אז סיז נשתו פראיר, כן אנטרינונג. אנטרינונג. כן. תראו. טייבלה הבינה, תפסה. אדם, לא שומעים אותך. טייבלה הות בנומן, בנומן זה תפסה, הבינה? נכון. טייבלה תפסה, הבינה, הפנימה, כן? אז סיז נשתו פראיר, אז אין לה קיין אנטרירונג, אין לה ברירה. אנטרינונג. מוצא. אין לה מוצא, אנטרינונג. כן, אין לה מוצא לצאת מהמצב הזה. כן. אנטרינן ביידיש, רגע, אני שואל, זוהי מילה ידועה ביידיש, מה זה אנטרינן? לצאת? להיעלם. ותרגמת נכון מוצא, אבל באופן בסיסי, אנטרינן זה להיעלם. הלאה. Sie hat ihm angenommen beim dich, schweren und getan, als was der Umgeheir hat geboten. Umgeheir. Umgeheir. אז היא, מה זה beim dich? angenommen beim dich? רק רגע, תקרא אחרי זה עוד 2-3 מילים. Sie hat ihm angenommen beim dich, geschwiren und getan. לא כתוב geschwiren. geschworen. אוקיי, אז עכשיו עד geschworen. איך היו נשבעים? אתם נתקלתם פעם, כנראה אני לא,
אין לנו זמן לבדוק את זה עד הסוף, אבל נדמה לי שזה אפילו כתוב במקרא באיזה מקום. יש שמנה ידך תחת ירחי. בדיוק. איפה אתה זוכר איפה כתוב? זה המלאך עם יעקב. יפה. אז יש לנו כאן שוב מצב מקראי מובהק. זאת עם אונגנו וביידיך, היא שמה או אחזה בירחו, כן? ונגשבוירן, והיא נשבעה. הלאה. Ungeton, als was der Umgeheir hat gebeten. כן, der Umgeheir. יש לא כאן, שייך לכאן. אני חושב שזה חסר תקדים. מה אתה אומר, יאיר? חסר תקדים. דבר שעוד לא שמעו עליו אף פעם. כן, זה נכון, אתה בכיוון, אבל כאן, קודם כל רציתי להגיד, der Umgeheir, שם העצם הזה. אני, כמובן, אין לנו זמן לבדוק, אבל אני בטוח שבשביס משתמש כאן בשפה של אגדות עם, בשפה על שדים. איך אמרת, יאיר? איך אתה מתרגם Umgeheir? חסר תקדים. חסר תקדים? שלא שמעו על דבר כזה. מה אתה אומר? שלא שמעו על זה, דבר שעוד לא שמענו עליו קודם. בסדר, אתה בכיוון, אבל אני אבקש שתסתכלו במילון, Umgeheir במובן של אי אפשר לשער את גודלו. תסתכלו מה אומר ויינרייך, או מה אומר דומינסקי, שלמה? נראה. Umgeheir, ענקי, כביר. זהו. ככה היא מתרגמת. כן, ענקי כביר שאין לשער את גודלו. זאת אומרת, יש כאן שימוש של דיבור על שדים, שהם בקנה מידה שאין בני אדם יודעים לאמוד את גודלם. הלאה. אז היא עשתה את כל מה שהוא ביקש, השד הזה, כן. אבל עדר הוא... נגיד הכביר, אם היינו צריכים לתרגם, כן. Eider Hormese ist weg, hat sie lang gekuscht und wie wohl sie Shed, nicht ganz viel, hat Teibele ihm zurückgekuscht. In Banet sein Bord mit ihren Tränen, Machmes, Leut Faramesik und sich Faramazik. Und sich begangen mit ihr... Iser sich begangen, לא? Iser sich, כן, begangen mit ihr gut. אוקיי, תיקח 2-3 מילים ביידיש ואז תתאמן. עדר הורמיזה הזבק, לפני שהורמיזה הלך, או... כן, הלך, כן. ווטר זילנג גקושט, הוא נשק אותה ארוכות. כן. Und wie Voil? Wie Voil. Und wie Voil, sie זה שד, וכיוון שמדובר בשד, או למרות. כן, למרות שזה שד, יפה. למרות שזה שד, ולא איש, nicht mansbil, לא כן. אדם. איש. לא גבר, כן. hat Teibele ihm zurückgekuscht. Teibele נשקע אותו חזרה. כן. Und benetzt sein Bord והרטיבה את זקנו. לא, בנץ, הרטיבה? כן, זה בורד. הרטיבה את זקנו, כן, מתירה. טררן, עם דמעותיה. כן. מחמס לא התפרמזיק, מזיק. זה מזיק כמו בעברית. מחמס לא התפרמזיק.
מחמת... משום שבכל הנוגע למזיק, מי שעושה נזק, זה מישהו שד. מחמס לא יתפרה מזיק, משום... איזר זיך בגנגן מתאיר גוט. בגנגן. מה זה בגנגן? זיך בגן, להתנהג. אז הוא התנהג איתה יפה. נכון. למרות שהוא שד. נכון. יחסית לשד. נכון. והוא מיזה איזבק. hot Teibele genommen schluchzen und sie hat azoi reingeschett in Kischen bis Sonnensprotz. כאשר הוא מיזה עזב, טייבלה החלה להתייפח. להתייפח, גנומן, כן? זה מה שראינו, היא התחילה להתייפח. und sie hat azoi reingeschett in Kischen, וכך היא בכתה על הפרית. כתוב reingeschett? rein גשת זה גימל עין ה'. גימל עין ה', מה עוד? עין שין עין תס. ריין גהשת? ריין גהשת. יש שלוחצן ויש השן. שלוחצן תירמת התייפח קיבלתי, אבל צריך להוסיף ששלוחצן, כן, זה להתייפח ולהשמיע קול. והשן זה להצטער ולהשמיע נשימות מקוצרות. מה שבשמיס מנסה זה אילו זה היה מחזה, היו פה הוראות כיצד היא צריכה לבכות. כן? גם לבכות ולהשמיע קול וגם להתייפח על ידי השמעת נשימות מקוצרות. להתנשף? להתנשף עוד יותר טוב. בלה תמיד מדייקת לנו יותר ואנחנו מודים לה. כן. כן, כן. כן. אז היא המשיכה כך להתנשף אל תוך הכרית עד שיצאה השמש. כן. לזון שפרוץ. דיזון מה? זון שפרוץ. עד שהשמש הנצה. עד הנץ השמש, יפה. Dämon ist Hormisa gekommen zu jeden Mittwoch und Schabbos. מאז והלאה, הורמיזה באה אליה, הגיעה אליה, כל יום רביעי וליל שבת. מוצאי שבת. מוצאי שבת. Teibele hat gesorgt, sie soll nicht während tragedick von dem Nichtguten und geboren a versehenisch mit a Weidel, mit a Weidel, כן. mit Wedel und Herner, a Zwerkel oder a Monkalb oder Hormisa hat ihr versichert, als wird sie scheunen von Verschämung. תחזור על צמדי מילים ביידיש ותתרגם. אוקיי. טייבלה hat gesorgt, טייבלה פחדה. איזה מילה אמרת גזוגת? טייבלה, אני אמרתי פחדה. לא. דאגה, זורגן, כן? זורגן, כן. אני אגיד לך, אדם, אחד הדברים הראשונים שלומדים
כשלומדים גרמנית, גוטן מורגן אונה זורגן, בוקר טוב ללא דאגות. כן, הלאה. Sie soll nicht während Tragödik von dem כן. שמה? Sie soll nicht während Tragödik. כן, שהיא לא תיכנס להיריון. נכון. למה טרוגדיק? נושאת. לשאת. אז כשדיברנו, לא זוכר אם דיברנו, על טרוגן, כן? לשאת, אז גם לאישה בהיריון אומרים זיטרוקט, כן? אמנם באמריקאית אומרים to be in labor, sein in der Arbeit, שגם כביידיש אומרים, אבל טרוגן במובן של מי שנושא בחובו צאצא. הלאה. זה גם דייטשמריזם. כן. מה? אישה בהיריון? זה טרייט. כן. אוקיי. לא, זה לא דייטשמריזם. שוב, אני מבקש להבדיל תמיד בין קומפוננט מגרמנית, שהוא רק בגרמנית, או קומפוננט שעבר איזו טרנספורמציה, והוא נשאר ביידיש כמילה ביידיש, כן? פה זה לא גרמניזם, אלא זה מילה ביידיש, שיש לה שורש בגרמנית, אבל המילה לא מצלצלת כמו בגרמנית, יש הבדל. אוקיי. כן, הסיומת הזאת, פונדם נישט גוטן. אז רגע, אני לא מבין משהו. היא דאגה כי היא רצתה להיכנס להיריון מהנישט גוטן, או שהיא... רגע, אדם. Sie soll nicht während Tragödik. היא דאגה, sie soll nicht werden. היא דאגה שלא תהיה מעוברת. אז היא רצתה להתעבר. לא, היא דאגה שהיא לא. היא דאגה שלא, המילה נישט. sie soll nicht. זול פועל עזר של זמן עתיד, נישט, שהיא לא תהיה בהיריון. בחייך, הריון משד זה נותן מפלצת. זה מה שהיא אומרת פה. עוד מעט נראה, אבל אני מנסה להבין למה אדם מתקשה להבין שזה משפט שלילה. לא אומר דוס זץ עיבר צו זצן. טייבלה דאגה שהיא לא תיכנס להיריון. נכון. זה יותר שמא היא תיכנס להיריון. אוקיי. זו הייתה השאלה שלי. אלא המילה שמא, במובן זה נכון, אבל בתרגום מילולי, זול זה פועל עזר שהיא לא תיכנס להיריון. זול נישט. נכון. זול נישט während Tragödik. אוקיי. אם אני מוריד את הנישט, אני יכול להגיד, איך זול während Tragödik, שאני אכנס להיריון. איך זול נישט während Tragödik, שאני לא אכנס להיריון. כן, אז אם אין את הנישט, אני מצטער שאני מתעכב על זה, אבל יש פה שלילה כפולה, בגלל זה אני מתבלבל. לא, רגע אחד. אתה לא צריך להצטער, אני שמח שאנחנו מתעכבים, מכיוון הדברים הקטנים האלה, הם מה שעושים את כל הדיוק. איפה יש לך שלילה כפולה פה? אם לא היה את הנישט, וטייבלה הוד גזורט זיזול ורן טרוגדיק, אז היינו אומרים... לא, רגע. נכון, אז היא דאגה שהיא תהיה בהיריון, אבל אין פה שלילה כפולה, יש רק נישט אחד. אז היא דאגה שהיא לא תיכנס להיריון? כלומר, היא עשתה פעולה פיזית לוודא שהיא לא תיכנס להיריון? או שהיא נשארה ערה בלילה אוקיי, הבנתי. הנישט, תשמעו, האם אתם זוכרים, אני מביא פה מקבילה מספרות יידיש, האם אתם זוכרים, ואם אתם לא זוכרים אז אני אגיד לכם, כיצד האמא של שיינה שיינדל, אשתו של מנחם מנדל, הייתה מקללת, אצל שלום עליכם, כשהיא משתמשת באמירה חיובית,
אבל ברגע האחרון היא מכניסה את המילה נישט, ששוללת את הכללה. מישהו זוכר? אז אני אגיד. כאשר שניישנדל כותבת למנחם מנדל, ומצטטת את הכללות של האמא שלה. כן? אני כרגע, הטקסט לא לפניי, אבל המשפט הוא מדויק. אז היא מצטטת שניישנדל את האמא שלה, שכועסת על מנחם מנדל, כן? ואומרת בין היתר, כן? Unig wünsch dir, du sollst in a guter Show nicht verbrennt werden. הנישט הזה שולל את האמירה החיובית של הכללה. במקום du sollst verbrennt werden, du sollst nicht verbrennt werden. ובציטוטים של האמא של שניישנדל, הכללות הן יותר ארוכות, והנישט מסתתר שם בין המילים, שאם לא שמים לב, חושבים שזוהי באמת כללה. אבל ברגע שנכנס המילה נישט, אז כל הכללה מתפוגגת. אני חושב שגם כאשר אתה מתרגם את זה לעברית בצורה הכי דווקנית, המילה לדאוג בעברית היא גם להביע דאגה, אבל היא גם להשגיח. נכון. וכאן היא הוט גזורט, זאת אומרת, היא דאגה לכך שהיא לא תיכנס להיריון. פשוט. נכון. נכון. אבל לדאוג פה, זה הדבר שהטעה את אדם, כי בעברית זה גם לדאוג בצורה חיובית וגם בצורה שלילית, ביידיש. אדם, האם אנחנו יישרנו את ההדורים כאן? כן, הם ישרים. Hat gesagt, sie soll nicht während Tragödie von dem nicht guten. שלא תיכנס להיריון אני נורא אוהב את המושג הזה, מהלא טוב, מהשטן. מהשד, כן. ungeboren versehnisch mit Weidel und Herner, ושהתלד פרזניש. מפלצת, כתוב מונסטר. ממש מפלצת. עכשיו שוב, החובתי, אני מרגיש שאנחנו נראה דרגה ונראה איך המילה הזאת, איך שם העצם הזה בנוי. יש לנו זן, לראות, ויש לנו המילה פר, שהפר הזה כפרפיקס מתפקד כלהרחיק לכת, כן? ופרזן, כן? זן זה לראות, אבל פרזן ביידיש פירושו איך היינו אומרים בעברית? לפספס. לא לראות את הדבר כהווייתו. ואם אנחנו מוסיפים לזה את הפר, זה להרחיק, לא לראות את הדבר כהווייתו, ומשם בלה בצדק אומרת מפלצת. האם יש מעבר הגיוני בין מה שאמרתי בהתחלה לתרגום מפלצת? אתם תגידו, כן? אבל זוהי המילה המקובלת למונסטר, הפרזניש. אוקיי.
mit Weidel und Herner עם זנב וקרניים. הזנב אגב הוא סינונים למילה גסה שקשורה... כן, אבל לא כאן. לא כאן, כן. אני לא בטוח שלא כאן. לפחות לא ברמה המטאפורית. אוקיי. כלומר, כי זה השד וזה מייצג של הגבריות. הצוורקל, צוורקל. תרנגול הודו. במילון של דומינסקי, התרגום הראשון הוא משונה, והתרגום השני הוא מפלצת. של איזה מילה? פרזניש. נכון, בגלל שמפלצת היא שונה מאשר הרגיל. צוורקל אני לא מוצא במילון. איזה מילה אתה אומר? אני לא שומע. צוורקל. צוורקל זה תרנגול הודו. אבל זה לא הגיוני. זה מה שאומר לי התרגום. טוב, העניין הוא שהרי אם לא נולד ילד ונולד מונסטר, יכול להיוולד כל דבר. עכשיו יאיר, איפה אתה מוצא תרגום כזה? בתרגום גוגל. יכול להיות, במילון לא מצאתם. אני מצאתי הכי קרוב גמד, דוורף, צוורג. יכול להיות, כן. זה דווקא נשמע יותר הגיוני. כן, נכון. כן, אוקיי, כאילו שהוא יהיה גמד. כן. המון קלאב. יש לנו כאן, בשביס משתמש במילים נדירות. איזה אותיות זה מם א' נון? קוף א' למד ב'. בגוגל זה עגל זכר. עגל. טוב. יכול... קלב זה עגל. קלב זה עגל. כמו דוס קלבל. ומון, אז מה זה מון? מון קלב, לא קלב. קלב, כן, מון קלב. אתה אמרת קלב. אני טעיתי, מון קלב. מון קלב. עכשיו מון, קלב זה עגל. עכשיו מון, ביידיש, יש לזה משמעות של קטן מאוד. מה? כן? בכל אופן, מדברים כאן בכל מיני מפלצות במקום ילודים. במילון שלי אני רואה פריק, זאת אומרת משהו כזה מוזר מאוד. כן, כן. אוקיי. תמשיך. או בהורמיזה, יש לנו גם לזכור שנסגר רחמה, כן? או בהורמיזה, הותיר, פרזיכר, אז הטקסט חצוי כזה, אתה יכול להזיז אותו קצת? הוא עדיין ככה? עדיין חצוי? כן, רואים רק את החצי השמאלי של אז אני אפסיק שיתוף, אני אשתף מחדש. רגיל, נורמלי? כן, כן, כן. כן. או בהורמיזה, אות עיר פרזיכרת, אבל הורמיזה, אני רוצה להגיד הבטיח, בגלל שזיכרית זה נכון. פרזיכרת הבטיח, כן. אז וט זי שוינן ונפרשמונד. וט זי שוינן, הוא הבטיח לה שהוא יחסוך ממנה פונפרשמונג. הוא יחסוך לה את הבושה, כן. טייבלה, הוט אים גפרקט, sie darf gehen in Mikve und sich reinigen, noch die reine Tag. Aber Hormisa hat geentfert, dass die Dinim von Nide sind nicht für jene, was beheften sich mit der Sitra Achra.
כן. שלא תהיה פה טעות. טייבלה שאלה אם עליה ללכת למקווה, ולהתנקות אחרי הימים הלא נקיים. אבל הורמיזה ענה שדיני הנידה, זנן נישט פריינה, הם לא בעבור האחרים. לא, בשביל אלה ש... פריינה פה במובן של לא בשביל אלה ש... או אלה אשר... אלה אשר ווס בהפטן זיך. שמזדווגים. עם הסטרה אחרא, עם השטן. נכון. סליחה, אדם, רק רגע, אני לא הבנתי. זה טייבלה she asked him to go to mikveh, but why... No, she asks him if she has to go to the mikveh. The Teufel, yes? No, she asks him, Taivele asks Hurmiza if she needs to go purify herself in the mikveh. I am lost now. Hurmiza is Elchanan, the shed. Okay, נכון, בסדר. And she asks her to go to the... No, she asks if she has to. Or the muss gehen. Okay, the muss gehen. darf gehen in mikveh. טוב, בסדר, תודה. אוקיי. סיס דו הוורטל. אז בשירמת, זולמן ורן צובוס אלס מקון sich nicht zu gewöhnen. Und so ist geschehen mit Taibelen. סיס דו הוורטל. תרגום. ישנו פתגם או אמרה? כן, ישנו פתגם. מהו הפתגם? אז בשירם זולמן ורן, שירם זה הגנה כמו גשם, לא? קשת? לא. כאשר מתרסים. לא. זה להגן. בשירם זה להגן. כן, אבל אני רוצה להסביר את המילים כולם ביחד. עד כמה שאני מבין לפי המשך כנראה. אסיסדו הוורטל, זה אומר המחבר. זה לא אומר, או המחבר או השד, אנחנו נראה עוד מעט. אז הוא אומר, או מי שאומר, אסיסדו הוורטל, יש פתגם, והפתגם, זה אני מוסיף, הפתגם הוא כל כך נורא, אז בשירם זולמן ורן, כן? שאלוהים יגן על מי שהוגה בפתגם הזה. אדם, נראה אם הפתגם בא עכשיו. עוד מעט נחזור לזה, כן? אני רוצה להגיד למה, מדוע בלה אמרה, בשירם זה להגן. מה זה שירם, רבותיי? מטריה. כאשר יורד גשם, מה אנחנו עושים אם יש לנו מטריה ביד? משוחחים. עכשיו, שירמן בא מטריה פלוס הפרפיקס בא. שירמן לשוחח, בשירמן בצורה מרחיקת לכת כדי שלא נתרטף. בשירם זולמן ורן שאלוהים יגן. עכשיו אדם בהמשך, האם הוא אומר את הפתגם? אני לא מבין. צובוס אלץ מקון sich nicht zugewöhnen. אתה עושה קומנטר ביחד עם קריאה. מהו הפתגם בטקסט? אני אומר שאני לא מבין, כתוב ורן צובוס אלץ... אבל תקרא מה שאתה יכול ואז נבין, כן. אוקיי, אז אני חוזר ואני רק קורא בלי קומנטר. זולמן ורן צובוס
אלץ מקון זיך לא, לא, רגע. זולמן ורן אתה מתחיל באמצע. תתחיל בשירים, אוקיי. אז בשירים זולמן ורן, זה אנחנו הבנו. צובוס... ואחרי המילה ורן, יש נקודותיים או משהו? לא. סימן פיסוק כלשהו? אין. אוקיי, ההמשך. צובוס אלץ מקון זיך נישט צוגוויינן. אז ממשיך הקומנטר, בשירים זולמן ורן, אלוהים ישמור, צובוס אלץ מקון זיך צוגוויינן. שאלוהים ישמור לכל מה שאדם יכול להתרגל. זה עדיין החלק של הקומנטר, עדיין הפתגם לא בא. בהמשך. אזוי איזגשן מטייבלן. וכך קרה עם טייבלה, תמשיך. נקודה. אין און הויב. אוקיי, עדיין את הפתגם, סליחה, זהו הפתגם. הפתגם הוא, אלוהים ישמור מכל מה שאדם יכול להתרגל. אבל כאן יש נישט שקצת מערער את המשמעות של הפתגם הזה. בואי תקראי את המשפט עם הנישט. אז בשירים זולמן ורן צובוס אלט מקון זיך נישט צוגוויינן. נכון. זה לא להתרגל. זה נכון, אבל הנישט כאן, על פי תחושתי הלשונית, אנחנו נראה בהמשך כשנמשיך לקרוא, אם אני צודק או לא, הנישט כאן נדמה לי שהוא לא שולל, אלא הוא מוכנס בגלל שהקומנטר הוא כל כך נורא, הרי הוא אומר אלוהים ישמור למה שאדם יכול להתרגל. לא יכול להתרגל. כלומר, הוא מתרגל למה שאי אפשר להתרגל. הכוונה לא אומר, הנישט בא רק כמתאבן, כדי להדגיש את הנוראות של הקומנטר. אם אני צודק או לא, נראה לפי ההמשך. אבל אם אתם רוצים להגיב על מה שאני אומר, בבקשה. זה כאילו להתרגל לדבר שאי אפשר להתרגל אליו באופן שגרתי. בדיוק. יאיר הוציא אותי מהמצוקה, אבל נראה לפי ההמשך. אדם. In Onhoib hat sie sich geschrocken. Der Benachtiger soll ihr nicht Anton kein Schotten. Machen krank, krätzig, koltendick. Oder sie derfieren, sie soll bielen, wie ein Hund Zigar trinken hier eine Stunde und wären zu Schand. תרגום צמדים של יידיש ותתרגם. אז in Onhoib זה בהתחלה, כמו Onheib? נכון, בהתחלה. עכשיו הוא מתאר בשביס את התהליך כיצד היא התרגלה למצב. זה מה שהוא אמר, שאלוהים ישמור. כן. hat sie sich geschrocken, היא פחדה שדר בנחטיקר, הבנחטיקר, האיש לילה הזה? עוד מילה. דר בנחטיקר מה? soll ihr nicht Anton kein Schoden. אוקיי. אז היא פחדה, אז דר בנחטיקר, המבקר בלילות אצלה. בנחטיקר הלילי, הכוונה לשט. כן? soll ihr nicht Anton kein Schoden. שלא תהיה לו בושה? לא. לא יגרום לה נזק. שודן נזק. בהתחלה היא פחדה שהמבקר הלילי לא יגרום לה נזק. הלאה. מאכן קרנק. שהיא לא תהיה חולה. יביא אותה למחלה, כן, הלאה. קרציק.
לא יודע. מה זה גרד? קרץ זה לגרד. לא, לא? זה קרצן, זה לגרד. קרציק יגרום שיהיה לה, נו, איך זה היה, אלה פה בירושלים, שהייתה איזולציה. צרעת. צרעת? כן, זאת אומרת, צרעת. יהפוך אותה למצורעת. צרעת, הלאה. קולטנדיק. רגע, אני רוצה להגיד לבלה, כמובן שמי שיש לו צרעת מתגרד, כמו אצל ליאור. הלאה. קולטנדיק. כן? קולטנדיק, oder sie der Vieren, sie soll bielen wie ein Hund. כן. קולטנדיק. זידר פירן, היא פחדה, כן? לא, חסר לנו עוד תרגום לקולטנדיק. קולטנדיק. לא שמעתי את המילה. מה זה הקולטן ביידיש? זה להצטנן. לא, זה לא קלט. זה אתם עוברים, רגע, יש לי הערה, גם ליאיר וגם לשלמה וגם לבלה. הבדל בין פתח לקמץ הוא הבדל גם של משמעות. אז אל תמהרו. תקפידו עם הקמץ והפתח במילים. הקולטן זה פקעת שערות שאי אפשר להתיר, שערות דבוקות, זה מחלה. לא יודע איך קוראים לזה בעברית. כאשר השיער כולו דבוק ואי אפשר להפריד בין השערות. יודעים מה השם המחלה הזאת? לא שמעתי עליה, אבל טוב. כן, אוקיי, הלאה. oder sie der Vieren, sie soll bielen wie ein Hund. כן. oder sie der Firn. או שהיא תנהג. לא. זה יוביל אותה. זי אותה. פה זה דטיב. או שהביקורים האלה יובילו אותה שהיא זולבילן ויהונד. שתתנהג כמו כלב, תנבח כמו כלב. זאת אומרת, בהתחלה היא פחדה שיחסי המין עם השט יגרמו לה התנהגויות לא אנושיות. הלאה. סיגור טרינקן השטונה, או שהיא תצטרך לשתות פיפי? לא, כן, אבל לא תצטרך. אורינה, אדם, אורינה, פוי. כן, אבל סיגור, או שהיא תשתה, מתוך זה שהמצב הוא לא נורמלי, אז היא גם תהפוך בעצמה לשידה. הלאה. ונברן צושנד, והיא תהיה מושפלת. תהיה לבושה, תהיה מושפלת. ביתה. Aber Humisa hat sie nicht geschmissen, nicht gekneift, auf ihr nicht gespiegen. תרגום. אבל הורמיזה, אובר, הורמיזה, אבל הורמיזה, כן. hat sie nicht geschmissen. שמייסן? לקלל? לא. שמייסן זה לזרוק. לתת מלכות. אוקיי. הוא לא עיקה אותה. הלאה. nicht gekneift. לא שומעים? nicht gekneift. nicht gekneipt. gekneipt. הוא לא צבט אותה. כמו זרח קנייפ, פרץ. אף ihr nicht gespiegen. תרגום. הוא לא ירק עליה. לא ירק עליה. שפיין, לא ירק עליה. לא הלקה אותה, לא צבט אותה ולא ירק עליה. הלאה. כל הכבוד, סליחה. חרקר,
hat sich gezerrt, ihr eingeräumt Lieberet, geflochten über ihr Grammen. תרגום, להפך, verkehrt, להפך. נכון, hat sie gezerrt, הוא חיבק אותה? צר והתייחס אליה בעדינות, חיבק אותה, או כן, בכיוון הזה. הלאה. ihr eingeräumt Lieberet. במילות אהבה. איינרוימן, איך תתרגם את המילה? רוימן, זה נשמע לי כמו חן. איך? הרם. לא. לחש, כן? לחש באוזנה. איינגרוימט, לחש לה. ליברד. מילות אהבה. הלאה. גפלוכטן איבר איר גרמן. לא הבנתי. גפלוכטן איבר איר גרמן. פלכטן גרמן. נראה אם תוכלו לנחש מה זה. קודם כל, קודם במובן המילולי, אחר כך נגיע למובן המשמעותי. מה זה פלכטן? בלה יודעת אולי. לקלוע עצמות. נכון, אבל פה לא מדובר על צמות. הוא קלה גרמן. חרוזים, כי הוא בדחן. נכון, גפלוכטן אויפיר גרמן, הוא שר לה או הוא חיבר חרוזים עליה. זאת אומרת, הוא ממש, איך אומרים בעברית, אגב עליה. הלאה. אז זה ממש משהו גדול שאני חושב עליו. ממש מה? משהו גדול שפתאום עולה לי פה מהקריאה. מה הפירוש? בוא תשתף אותנו, מהו הדבר הגדול שעולה? אני חושב שחוסר הצדק שבשבי זינגר מדבר עליו בסיפור הזה, ואנחנו באמצע ואני מבין את זה, אבל חוסר צדק שטבול בתוך המסורת היהודית. טייבלה היא עגונה, ואלחנן הוא אלמן, והוא ממעמד הכי נמוך שיש. כן. והמערכת החברתית שלהם לא יכולה לתת להם להיות ביחד, ולכן הם ממציאים לעצמם עולם מקביל, בהם הם כן יכולים להיות ביחד, אבל למעשה, כל הסיפור הזה לא היה לו צורך להתרחש אם הם חיו חיים בעולם חילוני. נכון. נכון. זאת אומרת, אתה טוען כאילו שיש כאן איזו עקיפה, מעקף של החברה החרדית? החברה החרדית נשמע לי אנכרוניסטי, החברה הדתית. חברה דתית, בסדר. תמשיך. אגב, סיפור כזה אנחנו מוצאים גם בספר אחר שלו, שנקרא שושה, וזה איזשהו קשר עם אישה מפגרת. כן, רומן, כן. כן. אוקיי. סיבה שלא אהבו את בשביס. טייל מול, רוטר אופגטון, אז זוינה שטיקלך, ונגפלט, מה זה? גפלפלט, לפיתותי שרד, אז יהוד גמוז לך. עד פה. טייל מול, לפעמים, רוטר אופגטון, אז זוינה שטיקלך, הוא לבש כאלה שטויות. לא, אופגטון זה לא לבש. עשה. עשה בעיקר כשעושים מיני טריקים ודברים לא רגילים. אופטון שטיקלך, כן? זה לבצע טריקים.
או לבצע מעשים לא רגילים. כן. ungepalpelt. רגע. אופטון שטיקלך, איך אומרים? טריקים ושטיקים. זה בא משם. הלאה, ungeplappelt, לא גפלפלט, ungeplappelt. איך תתרגם גפלפלט? אני רק יכול להניח כי כתוב לפיתותי שרד אחרי זה שהוא דיבר. לא, רגע, אם אתה לא מכיר את המילה, אז מי יכול לעזור? פלפלן ביידיש? פלפלן זה לפטפט, לא? לפטפט. על דה ועל לפעמים אפילו נונסנס. לפטפט. והוא פטפט, כן? לפיתותי שרד. כן, נכון, פרופסור פפלאץ'. זה נונסנס, to speak nonsense. יפה, פפלאץ' בפולנית. עכשיו אנחנו מדברים גם בוורשאו פפלאץ'. אז אני למדתי משהו שיש פה איזה מקבילה בפולנית. אוקיי. לפיתותי שרד. כן, דיבור או שפה של השדונים. נכון, הוא פטפט כל מיני דברי שדונים שכנראה לא מובנים, כן? כי זוהי שפה לא של בני אדם. הלאה? שהייתה מוכרחה לצחוק, אז יהוד גמוזט לחן. כן. הנה אנחנו חוזרים לממד של הסטורי טלינג. כן, הוא בידר אותה, כן, Erhot sie gezeugen bei ein Leppel von Euer, sie eingebissen mit Liebschaft in ihr Achsel und zu morgens hat sie gefunden Schrammen von seinen Zähnen. Erhot sie gezeugen beim Leppel. כן. מי יודע מה זה לפל? זה תנוך האוזן. נכון, החלק הזה. הלאה. משך אותה בתנוך האוזן. sich eingebissen mit Liebschaft in ihr Achsel, נשך אותה בתשוקה, או באהבה. באהבה, כן. בכתפיים. בכתף, כן. בכתף. Und zum Morgens hat sie gefunden Schrammen von seinen Zähnen. ובבוקר היא מצאה סימנים. לא כתוב. כתוב zu morgens. למחרת. ולמחרת היא מצאה טביעות של השיניים שלו. שריטות. סימנים, כן? אוקיי. Erhot sie zugerät, sie soll losen wachsen die Haar unter der Kopke und erhot ihr verflachten Zepplech. Verflochten. Entschuldigung. תרגום. כן. הוא שכנע אותה, erhot sie zugerät. נכון. Sie soll losen wachsen die Haar unter der Kopke. הוא שכנע אותה שהיא תאריך את השיער מתחת לכובע שלה, לקופקה שלה. לוזן וקסן, שהיא תיתן לשיער לגדול אונטר ihr קופקה, מתחת לראש. כן. שהרי מכיוון שהיא אישה נשואה, אז כן. הלאה. ונרהות עיר פרפלוכטן צפלך. והוא עשה לעצמות? והוא קלה לעצמות, כן. פלכטן זה כמו שקודם אמרנו, כן? פלכטן לקלוע, והוא קלה מזה צמות, כן. Erhot sie ausgelernt Sgules und Spruchen, ihr euch erzählt von seinen Nachtbrüder, die Ruches, Wasser flieht mit See, über Churbes mit Hintschwommen, über die Salzenischen von Sdom und die gegliederte Wasseren von Yom HaKorush. עד פה. Erhot sie ausgelernt,
הוא לימד אותה, כן, כאלה סגולות ולחשים, אויסגלן סגולס ושפרוכן, כן, ihr euch der Zelt von seiner Nachtbrüder, והוא סיפר לה גם על אחרי הלילה שלו, הרוחות, ווס פליט מצזי, שהוא עף איתם, איבר חורבס, מעל חורבות, פלדר, מתהית שוומם, הינט שוומם, שדות עם משהו של כלבים. פלדר, שדות, מיט, כתוב הינט שומן? כן. מקף, הינט מקף שומן. כן, הינט שוום. זאת אומרת, לפי כתב איבו היינו צריכים לכתוב את זה כמילה אחת. אז זה סוג של שומן, סוג של פטריות. אינני יודע איזה סוג. הינט שוום. יש פטריות שיש כלבים מיוחדים, כמהין, יש כלבים מיוחדים שמוצאים אותם. הנה, אז הנה יאיר הסביר לנו, כן? זאת אומרת, כמהים שכנראה הכלבים אוהבים, זה מה שאתה אומר, יאיר? אני לא זוכר רק אם זה כלבים או חזירים. זה חזירים. חזירים, אז טוב. גם כלבים, גם מאמנים כלבים גם. כנראה גם כלבים. הלאה. Über die Salzähnchen von Sdom, über die Salzähnchen von Sdom. כן. מעל למלח, לאבני המלח? לא שומעים אותך. Die Salzähnchen von Sdom. זה הדמויות שהפכו לנציבי מלח. כן, הבנות של לוט. לוט, כן. רגע, אבל מכיוון שאדם קורא, ניתן לו קודם להגיד איך הוא מבין Salzähnchen von Sdom. The Sodom, there was Lot, כן? And her wife. סודומה וגומורה, כן. אז אדם, איך תתרגם Salzähnchen von Sdom? אז זלץ אנחנו יודעים שזה מלח. נכון. זלצניש זה לא בנות סדום, זלצניש אני חושב שכאן הכוונה לשטחים המלוכים של סדום, שטחי המלח של סדום. מליחה. יפה. המלאכות של סדום, כי פה זה רבים, זלצנישן, המלאכות של סדום. הלאה. Und die gegliederte Wasseren von Yom HaKorush, ים הקרוש. כן. איפה זה ים הקרוש? רגע. והם עפים über die gegliederte Wasseren. פרויזן. כן, זאת אומרת מים קפואים? המים הקפואים של הים הקרוש. ואנה שואלת, איפה זה הים הקרוש? אז אני רק יכול להגיד לאנה, תתלווי לשדים, תעופי איתם שם בתהום, אולי תמצאי איפה הים הקרוש. הרי זה מיתוס. זה מיתוס, טוב. תודה. לא מיתוס מוכר לדעתי, אני לא מכיר אותו. hot nicht geleiknet, als hot noch andere Weiber. Aber sie sehen alle Schädiges. Okay, תרגום. hot nicht gekleint, לא, hot nicht geleiknet. גלייקנט, הוא לא הכחיש? נכון, לייקנן זוגנה ליגן. hot nicht geleiknet, הוא לא הכחיש, כן, הוא לא אמר, הוא לא שיקר, כן, הוא לא הכחיש. אז יש לו עוד נשים. נכון. לא סתם נשים, הוא אומר וייבר, נכון? כן.
נשים הנשואות לו. זה לא פרויין, זה לא שתב נשים, אלא הוא לא הכחיש שיש לו עוד נשים הנשואות לו, או שהוא חי איתם, כן? wives. Aber sie sind alle Schädiges, אבל הם כולם שדות. כן. המנשן-טוכטר besitzt eine. בת אנוש יש לו רק אחת. כן. מה זה בזיצט? בזיצט. בלה, אני נותן לך לבד לנתח את המילה על פי השיטות שלי. בזיצט. זיצט זה לשבת. נכון. בזיצט... הפרפיקס בא שהופך את הפעולה שחלה על כל היחידה. To own. ישוב, זה יכול להיות שוב. אוקיי. To own. איך אתה אומר, יאיר? ישוב, הוא ישוב על מבחינת... לא, הוא לא ישוב, אלא יש לו. He owns. בעלים. הבעלים של, כן. אוקיי. הלאה, אדם. Wenn Teibele hat ihm gefragt, ois Neiger? Ois Neiger, wie die Weiber seine heißen, hat sie angerufen bei die Nehmen. נעמה... רגע, תרגום. וכשטייבלה שאלה אותו מתוך סקרנות, כיצד נקראות נשותיו, הוא קרא להם... כיצד מה? רגע, לא שמעתי. מה היא שאלה אותו? כיצד נקראות, מה השמות בעצם? כיצד נקראות נשותיו? נשותיו האחרות, כן. הוטר זה אונגרופן ויידינמן, הוא קרא להם בשמות. נכון. נעמה, מחלוס, אף, חולדה, זלוקה, נפקה, חימה, צוזמן, זיבן, וייבר. אוקיי, יש לנו כאן רשימה שאני בטוח שבשביס לא ימציא. השאלה היא, מה הם המקורות של בשביס לשמות האלה? אלה הם בנות שלופחד. כולם? לא. מה? לא. זהו. אז השאלה היא, מה הן המקורות של בשביס? אני לא מומחה לעולם השדים, אבל הייתי מציע לאדם, אולי הוא מכיר את הספר, אני פעם כבר הזכרתי את זה, מרגליות המחבר, פרסם ספר שנקרא מלאכי עליון, והספר מחולק למלאכים מצד ימין ולמלאכים מצד שמאל. כדאי לעיין בספר של מרגליות, יכול להיות ששם זה אחד המקורות של בשביס. ביחד 7 נשים, צוזמן, זיבן, וייבר. כן. Die hat the nomen Namach, it's the singer, it's the fantasy, or is there some, this name we have also in some mythology or somewhere? אז אנה, זה מה שאמרתי עכשיו, שאני חושב שבשביס לוקח את זה מהמיתולוגיה של עולם השדים, ואמרתי לאדם שיש ספר שנקרא מלאכי עליון, יכול להיות ששם אפשר למצוא את השמות. תודה. הלאה. רות גזוק, אז נעמה, היא שוורץ ופך, הונה למול פול מתגרימצון, wenn sie kriegt sich mit ihm spät. Sie mit Gift und von die Noslöcher setzt auf Flamme und Räuch. אוקיי, תראו,
אני פה נאלץ להיכנס, לדבר על תפקידה של המיתולוגיה בתרבות האנושית. הרי מה שבשביס עושה כאן, זה לא סתם סיפורים פנטסטיים, אלא שבשביס בונה כאן סיפור על בסיס המיתולוגיה היהודית. עכשיו, אני מבין שכולנו, כל אלה שאנו משתתפים פה בפגישה האינטראקטיבית, אף אחד מאיתנו אינו שייך למגזר החרדי או למגזר הדתי המקיים מצוות, תרי"ג מצוות, ואם אני צודק, אני חושב שמותר לי להגיד, כן, כמי שמורה באוניברסיטה, ואתם יודעים שבאוניברסיטה יש מחלקה לתנ"ך, ושבמחלקה לתנ"ך, למקרא, מלמדים את המקרא לאו דווקא מנקודת הראות שהתורה ניתנה משמיים, אלא רואים זאת כיצירת אנוש עם כל מיני נוסחאות. ולכן אני חושב שלי מותר להגיד שאיך שאני מבין את התנ"ך ואת התורה, עם כל הכבוד שאני מכבד אותה ורואה את זה כמקור הסמכות של התרבות היהודית שאיתה אני מזדהה באופן מלא, הרי שלדעתי, ורק לדעתי, יכולים להגיד שלא מסכימים איתי, התורה והמקרא זהו המיתוס, הספרות המיתולוגית של העם היהודי. ברגע שאני אומר שזהו המיתולוגיה של העם היהודי, לא אמרתי שום דבר נגד התורה ונגד התנ"ך. להפך, אני אמרתי שבתרבות האנושית בכלל, מכיוון שבני אדם לא חיים לנצח, הרי שהתעורר צורך בכל דור ודור לשחזר סיפור כיצד התרבות של כל עם ועם התחילה. והמילה מיתוס, אם אני לא טועה, ביוונית פירושו סיפור, מה שאדם מדבר כל הזמן על העניין של קומוניקציה דרך סיפורים. לא רק היוונים יש להם מיתולוגיה, גם ליהדות יש מיתולוגיה, מכיוון שכדי לעצב את הזהות הלאומית והתרבותית של כל עם, התרבות של אותו עם צריכה לספר סיפור כיצד התרבות והעם הזה התחילו. לכן מיתולוגיה זהו must, הכרח של כל תרבות מפותחת. אני לא רוצה להמשיך ולפתח את זה, אבל אפשר לדבר הרבה על זה. אבל ניסיתי להגיד שמה שבשביס עושה, הוא מספר סיפור ביידיש, תוך כדי שהוא משתמש
בחלקים מהמיתולוגיה היהודית. השעה 7:30. ובזה אנחנו מסיימים היום את הפגישה, ואני אומר לאדם שבעבודה שהוא כותב, יהיה נורא מעניין אם הוא יוכל להתחקות אחרי האלמנטים המיתולוגיים שקשורים לעבודתו. סליחה פרופסור, איפה אני יודע למצב מיתולוגיה יהודי? איפה את יכולה למצוא מיתולוגיה יהודית? It's the book or it's something where I should to looking for because in Midrash or no? המדרשים גם הם שייכים. אני אגיד את האמת, שאני אומר מה שאני אומר, לא מתוך שקראתי ספרים שעוסקים במיתולוגיה יהודית, אלא אני אומר את זה מתוך מה שאני מבין. האם יש ספרות? אני מניח שיש, אולי בשמות אחרים. תנסי להיכנס, אני לא עשיתי את זה אף פעם, תנסי להיכנס לאינטרנט, ותכתבי Jewish Mythology, ותספרי לנו בפעם הבאה האם מצאת משהו. תודה. אז תודה רבה, אנחנו ניפגש ביום שני. תודה רבה לך. תודה רבה לך. תודה רבה. תודה רבה לך.